ברוכים הבאים לשיעור שלישי ואחרון של קורס. זה קורס, זאת אומרת, זה שיעור מבוא כמובן, וזה שיעור שלישי, ואנחנו הולכים היום להתמקד בחוויה הרוחנית הפנימית של הגילוי, ומה ההבדל בין גילוי לחיפוש. ואנחנו מתעוררים בעידן הזה, כן? קורים המון דברים שלא היה להם תקדים בעידנים הקודמים. רק תסתכלו על המעמד הזה שאנחנו, אני נמצאת בניו ג'רזי ואתם בארץ, אולי כולכם בארץ, או חלקכם בארץ. יש לי תלמידות מכל מקום בעולם, ברזיל והודו וקוסטה ריקה. זה מאוד מרגש. גם פורטוגל, הולנד, אנשים שאני מלווה ומלמדת. ומה שמדהים זה שזה באמת, באמת לא משנה כמה רחוק אנחנו נמצאים, ואם יש פערי זמן, כן? אצלכם זה ערב, לילה, אצלי זה צהריים, אנחנו תמיד נפגשים בהווה. קורס שירת העצים, אני אלמד אתכם הרבה על איך למצוא את העוגן, את החיבור, את השורש, כדי שהתודעה, אנחנו, בני אדם שיש לנו תודעה, או אנחנו תודעה, איך אנחנו יכולים באמת להתפתח, להתרחב, הכרתית, תודעתית, בתוך החיים שלנו, כן? כי עד עכשיו יש איזשהו פער בין הרוח לחיי המעשה, לחיי היומיום. ואנחנו לא נזכה להתמרה אמיתית אם לא נדע איך לחיות רוח בחיי המעשה. זאת אומרת, יש ביטוי מאוד נחמד של אקארט טולה שהוא משתמש בזה. הוא אומר, to be in the doing, being in the doing, כלומר להיות בנוכחות בתוך המעשה, להיות. וזה לא רק בחירה שאני אומרת, אוקיי, אז עכשיו אני אהיה יותר מודעת, יותר ערה, אני אעט את הקצב של המחשבות שלי. זה הרבה יותר עמוק מזה, מאיזושהי החלטה שאני מחליטה במיינד. המיינד הוא מאוד מתעתע, כן? כי יש לנו מחשבות שמגיעות מהמיינד ויש לנו מחשבות שבאות מהתודעה. כלומר, לרגע שהמחשבה מגיעה מהתודעה, מה שקורה זה שהמיינד כבר לא שולט על הסיטואציה. זאת אומרת, הוא לא משתמש בידע מהעבר, ואנחנו הופכים להיות במצב של גילוי וקבלה. המצב של גילוי הוא מצב אינטואיטיבי. זאת אומרת, אני נמצאת בדממה פנימית, הגוף שלי רגוע, המוח שלי רגוע, אין לי ריאקטיביות ותגובות, אני לא דואגת, אני לא פוחדת, אין איזה צל שמדבר לי במוח ומאיר הערות כל הזמן על מה שקורה במציאות, כמו voice over, כן, כל הזמן מגיב. מה שיש זה חיבור עמוק ודממה פנימית שאפשר לחוות אותה כרוגע, ואז התודעה נפתחת כמו פרח שקולט אור מהשמש, ובמצב של האפס המוחלט
ואיפוס, אני מתחילה לקלוט מידע, לקבל מידע. זאת אומרת, אני מגלה את זה. אני לא מחפשת את זה. החיפוש תמיד קשור בזמן, קשור באיזשהו תהליך, מחשבה, דאגה, מאמץ. אני כל הזמן חושבת, מוח, אפשר לראות את הגלגלים של המחשבות, של המוח, וכל הזמן מנסה למצוא איזשהו פתרון, איזשהו, ואני באמת אומרת שאנחנו יכולים, כולנו, להתחיל לשאול את השאלות ההתמרתיות. מה הכוונה? כשאני שואלת שאלות התמרתיות, אני לא נעה עליהן מהשכל, אני לא מחפשת את התשובה, אני מגלה את התשובה. זאת אומרת, התשובה באה, היא באה. כמו שקרן שמש באה, פתאום אנחנו יושבים ופתאום נכנסת קרן שמש ואנחנו מגלים אותה, רואים אותה, מתפעלים ממנה. איזה יפה היא מאירה על, על הקיר, יוצרת צורות מעניינות. זה מרגש. והמצב הגילוי הוא מצב שבו אני לומדת להירגע ולהעמיק נוכחות ולאפשר לעצמי לא להיות בבהלה ומוטרדת מהמחשבות. זה מאוד נעים, האמת. אני הייתי בהרבה מצבים של חיפוש בחיים שלי, החל מלחפש חפץ שהלך לי לאיבוד, ולחפש איזשהו פתרון לבעיה שאני מתמודדת איתה. ומה שהיה מדהים זה שברגע שהפסקתי לחפש, הרגשתי רוגע, קיבלתי גילוי. מתוך השקט, כשאנחנו נכנסים לשקט הכרתי, אנחנו לא מודאגים. השקט החי מרגיע את הדאגה ואת החרדה ואת הדיבור של המיינד שמנסה להשתמש בניסיון, בידע מהעבר, בכל מיני פתרונות, ויש באמת הרבה מקום לניסיון. אנחנו הרבה נשענים על כל מיני תבניות חשיבתיות ותפיסתיות ודברים שאנחנו רגילים לעשות אותם, כן? כל מיני טכניקות של שאנחנו משתמשים בהם, כלים שאנחנו נעזרים בהם, זה כלים שבאים מהמיינד ויש להם מקום, אין ספק, אבל מה קורה שהכלים כבר לא עובדים יותר? מה אז קורה כשאני מנסה לעבוד עם אותם כלים, אבל זה לא עובד? משהו משתבש. ואז נכנסת מצוקה. ואני אומרת, אוקיי, אז אני צריכה להתחיל לחפש דרך אחרת, ללמוד משהו חדש, לחפש כלים חדשים, מה אני הולכת לעשות. אני לא יכולה להשתמש באותם כלים, הם כבר לא עובדים לי יותר. העולם משתנה, אני התרגלתי להשתמש בדרך מסוימת, נניח, הלכתי לאיזה סדנה ולמדתי שיטה של נשימות או מדיטציות, וזה היה באמת נפלא ונהדר וזה עזר לי, או שיטת טיפול וחשיבה שמאוד עזרה לי, חשיבה חיובית, אוקיי? ועשיתי זימונים וחשבתי בצורה חיובית, וזה עבד לי טוב, אבל היום זה כבר לא עובד. בהתחלה אני מרגישה תסכול, ואחר כך אני מדחיקה את זה, ואני ממשיכה להיצמד לכלים שלא עוזרים, והתסכול הולך ומתגבר, והופך לסבל ממש, ואני מתחילה להתבלבל, כן? אני לא יודעת מה לעשות, ממש תחושה של חוסר אונים. ומה שקורה כאן בפועל, זה ש נשענתי על מידע
שבעבר עזר, אבל איבדתי נוכחות, כלומר, אני לא בקשב. כי זה מה אני אומרת, זה מה שעזר לי בעבר, אז למה שזה לא יעזור לי היום? המיינד מחפש שייכות דרך מה שהוא מכיר ויודע. ואני מלמדת בקורסים שלי אי למידה. אני מלמדת אתכם להקשיב לאינטואיציה ולגלות. זה אומר שאני כן נותנת סט של כלים שמאוד עוזרים, ומדיטציות, ותובנות שעוזרות, עוגנים, אני קוראת לזה, שבה אני אומרת, וואו, אני אעזר בעוגן הזה להעמיק נוכחות ולהקשיב לכוח החיים, לכוח הנוכחות שבי. אבל יום אחד אני מתעוררת בבוקר ולא בא לי לעשות את התרגול הזה. אני לא מרגישה ממש, אין לי את האנרגיה לעשות את זה, וזה טוב. סימן, זה סימן שהאינטואיציה שלי מאותתת אולי לגלות, אולי לעבור למצב של נוכחות וגילוי, אולי אני אגלה עוגן שלי. ואני ממש מעודדת יצירתיות, ואני אומרת לתלמידים, תגלו את העוגנים שלכם כשאתם מעמיקים נוכחות. כי אני לא מלמדת טכניקה, אני נותנת כלים, אבל הם לא טכניקה. זו דרך חיים. גילוי זה דרך חיים. וכדי לאפשר לעצמי להיות במצב של גילוי, ולזמן את המציאות שאני רוצה לחיים שלי, להשתחרר ממצבים של תקיעות, להשתחרר מקיבעונות מחשבתיים. זה תהליך, זה תהליך של הרגעה, תהליך של בנייה של נוכחות, של אפשור. כי המיינד קופץ. זה מה שקורה, המיינד קופץ עם ה... אין לו זמן. הוא רוצה כבר את הפתרון כאן ועכשיו, והוא לא מוכן להיות בהמתנה ושהייה בשקט. זה גם לא נראה הגיוני, איך אני אהיה, מה, אני אהיה בשקט ואז פתאום זה יצוץ? וזה מדהים שזה קורה, שאני רוצה להיזכר בשיר או בשם של ספר, או במשהו ש... חשבתי עליו ונשכח ממני, וזה נדמה שזהו זה, זה נשכח. כאילו אין, זה לא קיים בזיכרון. ואני מתחילה לחפש, ואני אומרת, מה היה השם של השיר הזה? יו, יש לי בלק, אני לא, ממש ממש לא זוכרת. ואז אני נכנסת למצב של אפס התנגדות, אפס חיפוש, ולחלוטין, דממה, אבסולוטית. וזה קורה, זה חוזר. זה חוזר, זה כמו מג'יק. אני לא עשיתי כלום. לא חיפשתי, לא הפעלתי איזושהי אסוציאציה, לא הלכתי להסתכל בגוגל. לא עשיתי שום פעולה שהמיינד שלי בא ואומר, תעשי את זה ותמצאי. תחפשי פה, תחפשי שם. לא עשיתי את זה, פשוט נכנסתי לשקט מוחלט, וזה צץ. ועד כדי כך שקרו דברים שלא היה לי ממש הסבר. מה קורה בשקט החי? מה קורה כשאני נכנסת ונותנת אמון בדבר שאין לו שם? זה נראה ריק, בריק המוחלט, אפס מוחלט, אבל זה, אנחנו אומרים את זה על שלילה, כן? ריק זה מקום שאין בו דבר, אבל יש בו הכל. ואנחנו לא מאפשרים לעצמנו גישה לממד הזה, לעומק הזה, לרובד הזה. ולמה? כי אנחנו רגילים, המוח שלנו רגיל לחפש, הוא רגיל להאחז, כן, זה כוח ההרגל, בצורה. אם זו צורת מחשבה, אם זה תהליך מסוים, אם זה דרך, ויש מושג כזה שנקרא קפיצת דרך. ופעם אני חשבתי, זה מושג, אני חושבת שהבעל שם טוב, אני פעם חשבתי שקפיצת דרך זה פשוט לעבור
מקום למקום בלי, כן, כמו טיסה, לטוס מנקודה אחת לנקודה שנייה. קפיצת דרך, היום אני יודעת שזה פשוט לדלג על הדרך. כלומר, אין דרך. זה להיות בנוכחות ולהיות במצב שנקרא שזירה, מושג של שזירה קוונטית, שהמידע לא עובר, הוא לא עובר. הוא לא עובר במרחב הזמן, בממד הזמן, אלא הוא פשוט מופיע. מופיע בדרך, לא דרך, ככה קוראים לזה. קפיצת דרך, כלומר, אנחנו מדלגים על תהליכים, כי התהליכים קשורים ברצף של זמן, כן? אנחנו חושבים ש... ועל ההווה, ההווה לא קשור בזמן, כי ההווה הוא כל מה שיש. זהו רצף של נצח. אמנם אנחנו עוברים תהליכים באמת בממד הזה, אין, הגוף שלנו עובר תהליכים והנפש גדלה וכל מה שקורה בממד הזה, בממד של החומר, זה תהליך ואנחנו מאוד צמודים מבחינת תבנית החשיבה לתהליך. ויש לזה מקום כמובן, והתהליכים חשובים. אבל יש הרבה דברים שמעבר לתהליך, כי אנחנו לא רק חומר, אנחנו רוח, ויש בנו ממד נצחי, אני עמוק, הממד הנצחי שלה, שהוא הוא בלתי ניתן להגדרה. אבל כשאנחנו מתחברים אליו, אנחנו חווים חיבור עמוק למשהו שאי אפשר להגדיר אותו. והוא לא קשור בזמן, הוא לא קשור בתהליך. ואנחנו יכולים להרגיש את זה כשאנחנו מקבלים מידע אינטואיטיבי, כלומר דרך האינטואיציה. וזה מדהים, כי לפעמים אנחנו מקבלים פתאום הבזק של ידיעה פנימית, מגיע לא בקונטקסט של שום דבר שקורה לנו, פתאום אנחנו יודעים משהו. ואנחנו לא יכולים להסביר את זה לעצמנו, איך אני יודעת את זה? זה באינטואיציה. וזה מידע שמגיע מחוץ לזמן. Okay? אבל המוח, שהוא כל כך מותנה, הוא צריך 10 פעמים להיות במין מצב של, כן, 10 פעמים של הוכחות, הוא צריך להחזיק, כן, תוכיחו לי שזה נכון. כי המידע שמגיע כזה out of nowhere, מה זה? מה זה הדבר הזה שלא קשור בשום דבר? איך אני יכולה לשלוט בזה? כמובן שאי אפשר לשלוט בזה. זה בלתי אפשרי. כי זה לא בכלל קשור בזמן, במקום, בחומר, בגוף. זה מעל הגוף. אבל זה כל הגוף. הגוף שלנו נמצא כן, בתוך אוקיינוס אינסופי של ממד שאין לנו דרך להגדיר אותו, לומר מהו. כי זה לא צורה. אני כן יכולה להביא את עצמי לתדר הזה, לתדר של גילוי. מתוך התדר של הגילוי המיידי, אני יכולה לקבל הרבה מידע על דברים שחסומים בי, כן? ואני לא קוראת לך... אפשר לומר שהחסימה, אני מגדירה את החסימה אחרת, אני מגדירה את החסימה כרצון הגנתי. זאת אומרת, כשאני רוצה משהו שיקרה לי בחיים, כמו זוגיות, או אני רוצה לצאת מהקשר, אני רוצה מקום עבודה, ואני מתחילה לזמן את זה לחיים שלי. ואני גם מדבר על זה הרבה בקורס, קורס שירת העצים, על העניין שמדוע לזמן מציאות אם אני רוצה רווחה כלכלית לדוגמה, ואני מרגישה שכל צעד שאני עושה להרוויח כסף,
אני נתקלת בהמון התנגדויות וחומות מבחוץ, היקום. היקום לא עוזר לי, אני מנסה לעשות יוזמה ולא מקבלת פידבקים. לכסף, במקום לזרום, מטפטף לאט לאט. ואני חיה במוד של הישרדות. לא באמת מרוויחה כמו שאני רוצה להרוויח, או שאני לא עובדת ומתפרנסת מעבודה שאני אוהבת. והמתנות שהגעתי איתם לא באות לידי ביטוי. אז מה זה המוד הזה של ההישרדות? איך זה יכול להיות שמצד אחד אני כל כך רוצה ואני כבר מיומנת, למדתי טכניקות של זימונים וחשיבה חיובית וכתבתי בדיוק, עשיתי לוחות חזון, כתבתי בדיוק מה אני רוצה, אבל זה לא קורה. וגם אם קורה משהו זה פשוט נעלם. ואז אני נמצאת במצב של חיפוש ואני אומרת אוקיי, אז אני אחפש עוד סדנה, אני אחפש עוד קורס. אני אקרא עוד ספר, אני אתרגל את ה... וכבר הנפש עייפה, כן? כי מרוב חיפושים ותרגולים איבדתי נוכחות. והנוכחות, כלומר להיכנס למצב של שוויון עם התבונה, אותה תבונה שזורמת בתוך העצים, בטבע. כשאנחנו נמצאים ליד הטבע ואנחנו חווים רוגע ושלווה, זה בגלל שהרוגע, הכוח של הנוכחות שלנו עולה. העצים לא עושים שום דבר. הם מעוררים, כן? זה כוח חיצוני שמעורר את הכוח שלנו. וכולנו אותה תודעה, אנחנו אותה התודעה, זה אותו כוח שקיים בכל יציר נברא. ואם יש לי דרך וגישה לבנות את הכוח הזה בתוכי, את כוח הנוכחות, להגביר אותו, וזה עובר דרך השקט, ולא דרך החיפוש. כלומר, הרגע שאני מרפה ומניחה למחשבות ומניחה לחיפושים, זה אומר שאני בעצם מעמיקה נוכחות בהווה. כי אני לא חיה בעתיד, אני לא חיה בהתהוות. אני לא רואה בהווה מכשול, למרות שאין לי כסף, וזה באמת מכשול. אני לא מרוויחה כסף, וזה נדמה שהיקום חוסם כל גישה לשפע, כל מקום שאני פונה זה לא. אז למה זה לא חסימה? מה זה אומר? זה אומר ש... מה שאני קוראת לזה חסימה, זה בעצם יש שם מידע. יש שם רצון, רצון לא מודע, זימון לא מודע, ככה אני קוראת לזה. ואני הולכת לגלות מה זה. אני הולכת לראות מה אני בתוכי רוצה. למה אני רוצה להיות במחסור? כמובן שהאגו והמיינד, אני אומרת, מה פתאום? אני לא רוצה להיות במחסור. מי בכלל רוצה להיות במחסור? אבל היי, זאת המציאות שכרגע אני חיה בה, וזה השינוי ההתבוננותי שאני עשיתי בחיים שלי. את התקופה בתחילת שנות ה-2000, שהעסק של שמעון ושלי פשוט פרח, והיה לנו שפע אדיר, כן? הרווחנו המון כסף, אבל אני הייתי בתודעה של מחסור. מה שאני ראיתי, זה הרגע שזה ייפסק, הרגע שאנחנו נפסיק להרוויח כסף. כי אני חשבתי שאני תלויה בה, שהשפע מגיע בחוץ, כן? אני תלויה בלקוחות, וכמה אם הם מרוצים מהשירות שלנו, אם אנחנו יכולים לספק את אותה רמה של שירות, וכל הזמן הייתי בחרדה שהם יעזבו אותנו. וכל כך הזנתי את החרדה הזאת, שבאמת ב-2008 היה משבר וכולם עזבו אותם. וחייתי את המחסור שאני ראיתי. אז אם רציתי לחיות במחסור, בהתחלה היה לי קשה לקבל את זה. עד שהבנתי, כן.
רציתי לחיות במחסור כי... ואז הבנתי למה. למה זימנתי מחסור ומצוקה כזאת גדולה שלא יכולנו אפילו לשלם שכר דירה. שלא לדבר על לדעת, כן, להישאר בלי כלום בבנק ופתאום לקבל קצת כסף מאיזשהו לקוח. זה היה אחד מהשיעורים המשמעותיים ביותר בחיים שלי, כי אני עברתי ממצב של הישרדות וחיפוש למצב של גילוי. ואני חייתי בהווה, לא חייתי בעתיד. וידעתי שיש לי כרגע בדיוק מה שאני צריכה. וגם קיבלתי את זה שאני הייתי צריכה לעבור את השינוי הזה, את הצמיחה הזאת. במצבים של מחסור, זה לא מצבים של מחסור, כי יש גדילה וצמיחה. כמה שחשבתי שאנחנו תקועים, כי באמת ניסינו, זה לא שישבנו והיינו פסיביים, חיפשנו עוד לקוחות, שלחנו, עשינו כל כך הרבה דברים, עשינו באמת מאמץ אדיר, וכלום, שום דבר. היקום לא סיפק. אבל מה שקרה, בזמן שבאופן חיצוני החיים נראו כאילו הם תקועים והכל דורך במקום, בפנים את הצמיחה אדירה, הצמיחה רוחנית שאני חוויתי אותה, ופתאום הייתי מאושרת כמו שלא הייתי מאושרת כשהיה לי המון כסף. אני לא אומרת שלא היו ימים קשים, היו ימים קשים והיו ימים שהפחדים חזרו וגוף הכאב התעורר מחדש. אבל כל פעם שהגוף הכאב התעורר והפחדים חזרו, פתאום ראיתי שיש לי כלים, יש לי את הנוכחות, אני תמיד יכולה לחזור למצב של אפס, אפס מחשבה. ולהתחבר לתבונה השקטה ולגלות עוד דרך. ואז התחיל לרדת מידע, מה שאני מלמדת בקורסים שלי, בקורס שירת העצים שאני אלמד אותו, התחיל לרדת מידע והתחלתי לכתוב. ובשיא המצוקה הוצאתי לאור ספר, את הספר הראשון שלי, חזרה על האמת, ומיד אחר כך הוצאתי עוד ספר. זאת אומרת שבשיא המצוקה הכלכלית חוויתי שיא של פריחה, רוחנית ויצירתית, כי לא הייתי במיינד יותר. הייתי בנוכחות ובהקשבה ובמצב של גילוי, וקיבלתי את ה... לא כעסתי על עצמי ולא אמרתי, את זאת שבוחרת להיות במחסור, מה פתאום, אני לא בוחרת להיות במחסור, זה... אני לא רוצה את זה. כשאני אומרת, אני לא רוצה להיות במחסור כלכלי, זה אומר שאני פוחדת. אני פוחדת מזה. אני חיה בעתיד. כשאני אומרת, אני מקבלת את ההווה, זה לא רק רעיון, זה לא קונספט שאני אומרת, תרגול רוחני, שאני אומרת, אוקיי, אני מקבלת את ההווה, מה שיש, אני אוהבת את מה שיש, אבל בפנים, בפנים אני בפאניקה, ואני לא מאמינה לזה, וזה לא זה. אני באמת מגלה, יש מין דיאלוג שקט בפנים, בתוך הנפש, הדרכה, ללא מילים, והיא מביאה גילוי. כי אני פתוחה להקשיב, והגילוי הוא קבלה. זו המילה המקבילה לגילוי, זה קבלה, כי אני מקבלת. בדרך לא דרך, זו קפיצת דרך. וזה מדהים, ואין לי דרך להפוך את זה לטכניקה חוץ מלכוון את עצמי, להזכיר לעצמי, לחזור לאפס חשיבה, למצב של דממה, נוכחות. וצריך לתרגל את זה. זו הסיבה שאני פתחתי את הקורס הזה, קורס שירת העצים, ואני... כי אין דרך... אין דרך אחרת להגיע לקשר, לתקשורת,
כל כך עמוקה עם האני העמוק, עם הרובד הזה הנצחי, מבלי להפסיק לחשוב. כלומר, אני קודם כל צריכה לתרגל איך להפסיק לחשוב. זה לא לשלוט במחשבות. זה לא... אין לזה קשר, כן? אנחנו לומדים להקשיב לשקט, להקשיב לנשימה. אנחנו תכף נעשה מדיטציה. אז אלו דברים שאני מלמדת בקורס. אז בואו תהיו בנוכחות פשוטה. ותביאו מודעות לכפות הידיים שלכם, אל תסתכלו עליהם, תהיו בעיניים פקוחות. תיצרו קשר עם כפות הידיים, קשר שקט. זה מדהים שאתם יודעים היכן כפות הידיים שלכם נמצאות, אתם חשים את זה. ותשאלו שאלה התמרתית, אל תענו עליה, אל תחפשו תשובה. מהי תחושה? מהי תחושה, כן? איך אני חשה? אל תענו על זה. פשוט תנו לה חוויית ההכרה, העובדה שאתם בהכרה, ויוצרים תקשורת דרך תחושה. ושימו לב אם אתם מרגישים איזושהי אנרגיה בכפות הידיים. אולי תחושו פתאום, בעצם זה שאתם מביאים את תשומת הלב שלכם לתחושה בכפות הידיים, היכן שהן נמצאות, כן? אם אתם חווים איזושהי אנרגיה, או דגדוגים, זרמים, יישארו בעיניים פתוחות. ותגלו דרך החושים, תנו למוח שלכם להתרחב ולקלוט יותר מידע בחוש הראייה. תראו איך ששדה הראייה שלכם פתאום גדל. המוח מאוד מצטמצם ומתכווץ בגלל המחשבות ומתעבר מבחינה חושית. ככל שהחושים שלנו פתוחים לקבל מידע ולא להגיב לכל מידע, כן, המחשבה מגיבה. אני אומרת, אוי, זה יותר מדי, זה יותר מדי רעשים, זה יותר מדי. האנרגיה שלכם עולה. האנרגיה של הנוכחות שלכם עולה. אותם זרמים שאתם מרגישים בגוף, אולי הם עברו מכפות הידיים אל הגוף, אותם זרמים מדהימים זה כך הגוף מגיב לנוכחות, לאנרגיה של התבונה, לרוגע. רוגע זה סימן לנוכחות, אותה שלווה, אותה השראה שאתם מקבלים כשאתם נמצאים בטבע, אותו שקט, להרמוניה בין הגוף למוח. אז זה אומר שהאנרגיה שלכם עולה, התדר שלכם עולה, ואז אתם פתוחים לקבל מידע, גילוי. אתם פתוחים לגלות בלי לחפש, וזה מדהים. ואז פתאום כשאני אומרת, אני שואלת איך אני יכולה להרוויח יותר כסף? ולמה אני בחרתי לחיות חיים של מצוקה והישרדות ומחסור? כן, קודם כל אני מקבלת את זה. אני לא מאלצת את עצמי לחשוב ככה. כי אמרו, קראתי על זה בספר, ואני חושבת ככה ואני לא מאמינה לזה, אבל אני באמת יודעת. ולמה אני יודעת שבחרתי לחיות בתדר של הישרדות? לא בצורה מודעת, כן?
סימנתי את זה בצורה לא מודעת, ופתאום יורדות תובנות. אני לא מחפשת אותן. זה מדהים איך שנפתח השער, השער של הנוכחות, ואני מקבלת תובנות, ואני לא מרגישה אשמה או תוקפת את עצמי, אלא אני מקבלת את המידע בטבעיות, והאינטואיציה מדברת, ומשהו משתחרר, כי אני כבר לא במאבק עם הקונספט. אני לא במאבק עם הרעיון שהסיבה שבעצם בחרתי לחיות, זימנתי את זה בצורה לא מודעת, כי זה מה שאני מכירה מילדות. כי ההורים שלי חיו בהישרדות, ואני מעתיקה את זה. ואולי אם ידעתי את זה בעבר, אבל פתאום זה מקבל משהו, אנרגיה אחרת. זה מה שקרה אצלי. זאת אומרת, הפחד, גדלתי בבית ולא היה לנו הרבה כסף. תקופה מסוימת, אבל הפחד נשאר. לחזור לתקופה שלא היה כסף בבית, ואני הייתי הילדה הענייה בכיתה, ואני לא אשכח את זה, שקבוצה של ילדים פתאום באו, דפקו לי בדלת, והם הסתכלו על הבית, והם אמרו, יאללה, תראו את הענייה הזאת, אין להם איזה בית מכוער יש להם, ופשוט הלכו. ותוך כדי כשלא היה לנו כסף לשמעון ולי, בתקופה הזו של מחסור, הזיכרון הזה עלה, התחושה של ההשפלה. ואז הבנתי למה זימנתי את זה, כי הייתי חייבת לרפא את זה, לרפא את הפחד ממחסור כלכלי. כי הפחד כן שרת את ה... הוא הביא שפע. אבל השפע הזה גרם לי לסבל מאוד גדול, לחרדות גדולות. זה היה מאוד קשה, כי אני, היה לנו כסף ואני פחדתי מהיום, פחדתי מהיום שלא יהיה. כל הזמן חייתי ביום הזה שלא יהיה, אבל לא ידעתי למה, איזה טראומה הזינה. לא רציתי להיות במצב של בדידות והשפלה ונידוי, כמו שהייתי כילדה, בגלל שלא היה לי כסף. ולפעמים הלעג, זיכרון אחד של לעג שנכנס לתוך הנפש, הופך לבחירה. אצל כל אחד זה אחרת, כן? אבל לקח לי זמן לגלות שלא לוקח זמן לקבל מידע מתוך הנוכחות. וכשזה עלה, הבנתי שהייתי צריכה לוותר על הפחד ולהאמין בשפע שקיים ברגע זה, ולהאמין שהכל אפשרי, דברים יכולים להשתנות. אז היום כסף לא נכנס, אבל who knows, מי יודע מה? יש לי מוח אנושי, אני לא נביאה, כן? אני לא אלוהים. והבנתי שהפחד צמצם את היכולות שלי, ואני עשיתי את הלכתי על בטוח, עשיתי את הדברים הכי בטוחים. הרגשתי פער, עסקנו בצילום מסחרי, וצילמתי דברים כמו קוקה קולה וזה, שאני לא האמנתי בזה, אוכל של, וזה היה בתחילת שנות ה-2000, באמת פרסומות שהרווחנו מהם הרבה כסף, אבל אני סילמתי אוכל שאני לא נגעתי בו. והתחלתי להרגיש אז את הקונפליקט, אבל מצד אחד המון כסף, מצד שני, הקונפליקט היה חזק יותר, כי הנשמה רצתה להתעורר, שהאדם יתעורר, כן? היא כבר החלה להתעורר בתוכי, כשלמדנו קבלה ב-2004, לא ידעתי לאן זה הוביל אותנו. וגם תהליך של כשלמדנו קבלה ופתחנו את ספר הזוהר ולא הבנתי שום דבר ולא חיפשתי. זה היה חוויה מאוד מדיטטיבית, לשבת מול ספר בלי להבין דבר, ולאט לאט מיום ליום זה התגלה, פשוט התגלה. וזה אחת החוויות העוצמתיות
של הבנה שמתגלה לא מתוך חיפוש, אלא מתוך אפשור. אני מאפשרת, אני פותחת ומאפשרת, אני לא מחפשת, והמידע, כשאומרים, הכל כבר, כל התשובות נמצאות בתוכנו, והמידע קיים, זה נכון. אנחנו לא צריכים לחפש. אנחנו כן צריכים ללמוד, לסמוך על אותו מצב של שהות עמוקה, שבה האנרגיה שלנו עולה, ואין בנו פחד. הפחד זה עתיד, כן? המיין נכנס ל... הוא רוצה לחזור להרגלים הישנים, ש... לכל הדברים, לכל הכלים שעבדו לו בעבר ולא עובדים היום. ולכן אני פותחת את הקורס הזה ב-21 למאי, כי זה הבסיס, זה השורש, השקט החי. וכשאתם יכולים עכשיו, תדמיינו את העצים, תראו כמה הם נמצאים בדממה. למעשה כל היקום כולו נמצא בדממה. אז אני מקווה שאתם עוד בתוך מדיטציה, אמנם אני מדברת, אבל יש פה תדר, אני מכניסה את התדר של הנוכחות. אתם מרגישים זרמים שעוברים בגוף ומאוד קשורים, פתוחים לחושים שלכם, מקבלים, מגלים מידע. כי המייד נמצא בחיפוש והתודעה הולכת אחריו, ואז התדר שלנו יורד. אנחנו מחפשים את הסיפוק ברגע הבא, את האנרגיה שנמצאת ברגע יותר מעניין, אולי באיזה סדרה טלוויזיה, או... כן, זה, יש משיכה של האנרגיה הזאת, להתעסק במשהו, להסיח את הדעת. אנחנו רק מסיחים את הדעת מעצמנו, מההווה, ומאבדים הרבה כוח בתהליך הזה. אז כשאני נמצאת במצב של נוכחות ושקט, אני מגלה דברים, אני מגלה למה זימנתי בצורה לא מודעת מחסור כלכלי. הישרדות, חיים בלבל של הישרדות. ולמה אני פוחדת משפע? אני פחדתי משפע. זה פחד לאבד אותו, כן? זה דברים שאני מגלה כשאני בשקט, ואז כשאני מסירה, זימון מודע זה כשאני מסירה את הפחדים, את תבניות המחשבה, את כל התוכן הזה, תוכן הלא מודע, שמתנגד וסותר, כי מצד אחד אני רוצה, מצד שני יש התנגדות ויש סתירה ו... ואני שומעת, ויש לי כל מיני דעות אל אנשים שחיים ברווחה כלכלית, שהם, אני יכולה לשמוע את זה, אני לא רוצה להיות כמוהם. אנשים שרודפים אחרי החומר, אנשים שחיים רק בחיצוניות, מה שמעניין אותם זה כסף, ואין בהם עומק. כלומר, גם אנשים רעים, רודפי בצע, והרבה... הרבה תכנים מהסוג הזה עולים, וזה זהויות שאני לא רוצה להשתייך אליהם, אני לא רוצה להיות ברווח כלכלי, כי משהו, כן, האגו אומר, זה שאני בהישרדות, זה אומר שאני חזקה. האגו בונה איזושהי תדמית. או להפך. זה שיש לי רווחה כלכלית, זה לא מגיע לי, אני לא בן אדם. טוב, אז... האגו יוצר תסמונת, תסמונת המתחזה. אני לא קשורה לזהות הזאת שמרוויחה כל כך הרבה כסף, כן? יש חלל בין האותנטיות, בין החוויה הרגשית האותנטית, לבין אותה דמות שהיא כביכול מייצגת אותי בעולם. והיא יוצאת לעולם, והיא פוגשת אנשים, והיא משווקת את עצמה, והיא באמת מרוויחה כסף, אבל...
יש לי דחייה מאנשים כאלה, כלומר, יש לי דחייה מעצמי, ואני חושבת שאני, זאת תסמונת המתחזה, זה האגו. ואז פתאום אני, הכל נגמר, כן? הלקוחות לא באים, הקסם נעלם. כי אני סימנתי בצורה לא מודעת מחסור, כדי לברר באמת מה קורה. האם אני מונעת מתוך פחד? הפחד, ההישרדות? או שאני מונעת מתוך סקרנות ואהבה, אהבה להווה. הרי אתם לא צריכים שום דבר ברגע זה להיות פה בשיעור. עד שהמחשבה אומרת, אוי, הלוואי שהיה לי, הלוואי שהיה לי יותר. וזו מחשבה. אני צריכה לחשוב על זה, הלוואי שיהיה לי יותר. ואז אני הולכת לאיזשהו קורס, ואני שומעת, מתקשרת, והיא אומרת לי כל מיני דברים, מה אני צריכה לעשות בשביל להרוויח כסף, ואני הולכת ואני עושה את זה, ואני משקיעה כספים בתקשורים שלה, מהמעט שיש לי הולך וזורם לכל מיני אנשים שיש להם תשובות, אבל אף אחד לא מלמד אותי, אף אחד לא מגלה לי את החוליה שאני צריכה אותה, איך להגיע, איך לגלות את התשובות בכוחי, מתוך הנוכחות שלי, איך אני אעלה את האנרגיה שלי ואני אפסיק להיות תלויה בכל מיני מתקשרים ו... אנשים שמספקים לי תשובות. אומרים לי, לכי תעשי ככה ותשימי רוזמרין פה ותזרי מלח ותגידי את הפסוקים האלה, ואני אומרת לך שאת צריכה לעשות את הצעדים ה-X, Y ו-Z ואז יהיה לך כסף. או שאני הולכת לקורס שמלמד אותי לעשות לוחות חזון ולחשוב חיובית ולדמיין את עצמי חיה בארמון, ואני כל יום קמה בבוקר ורואה את עצמי יושבת באיזה וילה מדהימה, ואני כבר 10 שנים עושה את זה, וזה מצב, אני עדיין בהישרדות, וזה לא קורה. מה? כי אף אחד לא אומר לי, היי, יש תעמיקי נוכחות. תגיעי לי. תפסיקי לחפש. תפסיקי להיות אחוזה בתוצאות. תלמדי לקבל את ההווה, את הרגע הזה, כי זאת הדרך לשפע שלנו. אי אפשר להגיע לשפע מבלי להיות נוכחים בהווה, מבלי לקבל את ההווה, כי כשאני מלמדת את עצמי להיות בהווה ולאהוב את מה שיש, ואני מאמינה בזה, מה שיש כרגע עכשיו, בלי לחשוב על מה שאין. אני עוברת לתדר גבוה, תדר של שפע. אני בפנים יוצרת תנועה חדשה, תפיסה חדשה, תפיסה רגשית חדשה, והגוף מגיב לנוכחות ונרגע. ואני לא בחיפוש אחרי השפע, אני כבר מגלה את השפע, אני מגלה את השפע קודם כל במה שיש לי. ואני זוכרת שעשיתי את זה כשלא היה לי כלום. ואמרתי, רגע, יש לך עכשיו $10 לקנות לך ארוחת ערב? כן, יופי, נהדר, זה שפע. ואז המיינד אמר, אבל מחר לא יהיה. ואני זוכרת, ברגע שקיבלתי שכרגע יש, ומחר אנחנו נמצא דרך, אני עדיין לא ידעתי, אבל אני אגלה את הדרך להשיג כסף מחר. ואני זוכרת שבדיוק הטלפון צלצל והתקשרו מקליפורניה, ומישהי שמאוד מאוד אהבה את האתר שלנו, אנחנו מכרנו אז תמונות, לפי רכשת תמונה, ככה. בלי לשאול אותה שאלות,
בלי להגיד, אוי, אני מאוד אוהבת את התמונה הזאת, אני אבל צריכה לחזור ללקוח שלי, זה ייקח כמה ימים, זה לוקח, זה תהליך. לא, פשוט אמרה, אני אוהבת את זה, וקנתה. ובאותו יום עבר כסף שהספיק לנו לחודש ימים. זה היה מדהים, זה לא קרה. זה לא קרה. כלומר, זה היה מקרה חד פעמי שזה קרה בצורה כזאת, כי אחר כך מכרנו עוד תמונות, אבל לא ככה. זאת אומרת, בעצם זה שאני העברתי את התודעה שלי ממצב של חיפוש, דאגה, למצב של נוכחות. אבל בשביל זה, אני לא אמרתי לעצמי, תגידי תודה על מה שיש לך וזה, כן. התודה יצאה ממני כשבאמת ראיתי שיש לי כל מה שאני צריכה ולא הייתי במצב של פחד, במיינד, וחיפוש. זה מג'יק, זה קסם. ואני אומרת תודה על התקופה הזאת, כי אז למדתי. למדתי את מה שאני מלמדת היום. מה שעל בשרי למדתי, כל מה שאני מלמדת היום, איך להיות בנוכחות, איך להיות במצב של, בתדר של גילוי ולא תדר של חיפוש. בתדר של קבלה. איך להיות בהווה, להעמיק נוכחות, להעלות את כוח הנוכחות. ולהפסיק להיות במחשבות. והתודעה מתעוררת. בתקופה הזאת היא מתעוררת דרככם. אתם יכולים להרגיש את זה. להרגיש את זה בדברים קטנים. כל יום. כל יום אתם מגיבים אחרת ממה שהגבתם בעבר. בעבר הרגשתם ממש חסרי אונים ובלחץ, וכעסתם, התרגזתם, ואתם כל כך נתונים לחשיבה שלכם היום, אתם מרגישים שיש יותר רווח, גם אם הוא מאוד קטן. אולי העובדה שאתם נמצאים פה בשיעור הזה, מידע על זה שהתעוררתם. אני לא אומר לכם מה אתם צריכים לעשות ומה לא בסדר, אלא אני אתן לכם את הכלים לגלות את זה בעצמכם, לגלות את העוגנים שלכם, להעמיד נוכחות, לגלות את הכוח שלכם, את האור, האור, לתת אמון באינטואיציה. האור שלכם יוביל אתכם. כי אנחנו אותה תודעה, כולנו. וזה מדהים כשאתם חיים בצורה כזאת, רואים את החיים מהעיניים של התודעה, ואתם לא בחיפושים, אתם בגילויים. ואני לא אומרת שהאתגרים ייעלמו בבת אחת, הם יישארו אולי לתקופה מסוימת, אבל זה התגובה שלכם לאתגרים תהיה אחרת לגמרי. אתם תוציאו את עצמכם, את הזהות שלכם, ואתם תביטו על האתגרים האלה מתוך העיניים של התודעה, ואתם תראו בהם כוחות וסימנים של שינוי. כי קושי בא ואומר לי, זה הזמן לשינוי. וזה הזמן לגילוי. כי אני אומרת, אוקיי, זה הזמן לשינוי, אבל אני לא יודעת מאיפה להתחיל. תתחיל עם הרגע הזה, מההווה. ואל תתביישי במצב שלך, בקושי שלך, ואל תכעסי על עצמך, שעד עכשיו, ואולי בהמשך, ההרגל זה להיות במוד של הישרדות, ומחסור, ופניקה. כי את לא אשמה בזה. זה משהו שאת למדת אותו מילדות. ואז אנחנו מעמיקים נוכחות, ועוד דרך מתגלה לנו, עוד שכבה ועוד פקעת נפרמת ועוד קליפה נושרת. ומיום ליום אנחנו מרגישים יותר נוכחים ויותר רגועים.
ככוח הנוכחות על ה... וזה אני אלמד אתכם במשך 4 חודשים. ואם אתם נרשמים היום לקורס, אתם תוכלו כבר להצטרף למרכז להתעוררות תודעתית, למסלול הפרימיום, וליהנות מכל המדיטציות והשיעורים שיש שם. יש שם המון, המון שיעורים והמון כלים לעזור לכם להתמיר הרבה מדיטציות, להתמיר מחיפושים לגילויים. ומחר מסתיימת ההנחה שאני נותנת, אז אתם יכולים מחר גם להירשם ולקבל את ההנחה הזאת. מחר בערב, בלילה, היא מסתיימת. אני מאוד ממליצה לכם באמת להיכנס לעולם הזה. זה העולם שלכם, זה אתם. אין אף אחד בחוץ, זה כולנו בפנים. התודעה רוצה להתעורר מתוכנו, זה להיות במצב של קבלה וקשב שמאפשרת את הגילוי, ומתוך השקט אתם תתחילו להרגיש נוח במצב הזה. כי מצבים של חוסר ודאות באמת מבהילים, הם מפחידים, אין ספק. וההרגל להיות בהישרדות, בפחד, בלחץ, בפניקה, וההרגל לחזור לאותם דפוסים, זה הרגל נוח, זה האזור הנוחות, הוא כבר לא נוח יותר, גם לא נוח באזור הנוחות. ואנחנו לומדים שפה רגישית חדשה. אנחנו לומדים באמת תודעה חדשה, הכרה חדשה, כלים חדשים. אתם תראו מיום ליום, גם אם יהיו אתגרים, אתם תפסיקו להאשים את עצמכם על האתגרים האלה. תתחילו להתייחס אליהם כאל מגמות של שינוי, ותקבלו את ההווה, את הרגע הזה, בצורה יותר יצירתית, יותר פתוחה, ותחוו הרבה פחות מצוקה יומיומית. ודרך אגב, אני הייתי מתעוררת בבוקר עם בהלות וחרדות, כבר שנים שאין לי את זה, אני מתעוררת עם חיוך. דווקא בתקופה שהרווחתי הרבה כסף, הייתי מתעוררת עם ממש פחדים, ובתקופה שלא, ולמדתי להעמיק נוכחות ואיך להתעורר ולהביא את הנוכחות. אני אלמד את זה גם. גם יש מדיטציות במרכז להתעוררות. איך להתעורר בבוקר ולא ללכת אחרי הפחדים שלנו, המחשבות שלנו. וכשאני קמה בבהלה באמצע הלילה עם מחשבות מה יהיה מחר, איך לחזור לנוכחות ולהירדם מיד. ואיך ליישם את הרוגע הזה ביום-יום, ולהיות בתקשורת עם הגוף שהוא מתוח ולחוץ, ולא להיבהל מזה, להביא את הרוגע, להעלות את הנוכחות. אז אני מאוד מודה לכם שהייתם. אם יש לכם שאלות, אתם רוצים לכתוב לי, אתם מוזמנים בפייסבוק, בפרטי או מתחת ל... קישור מתחת לשיעור הזה שהוא יעלה עוד מעט. תודה רבה. חיבוק גדול. ושיהיה לכם לילה טוב.